אוקיי, חברים, אנחנו נכנסים למסעדה בשם אפורי בהראג'וקו. אז אני פה עם קאטי קאט. אני פה. אז אנחנו הולכות לאכול רמן. אני הולכת לאכול רמן טבעוני. היא אוכלת את הרמן הרגיל. אז נעשה השוואה בין הרמנים. אבל בעיקרון זה ממש ממש נורא מסקרי. המנה הזאת. וזה שם המקום. אפורי. וגזר והגווניות והשווית הזאת, אבל אני נתב קודם מה... וואי, זה רותח. ממש מעולה. ואני נתב קצת מהמרק. זה ממש קל, מאוד עדין, זה לא מלוח כמו בדרך כלל הרמנים שהם מאוד מלוחים עם הטבעונים. זה ממש כאילו טעים. בואו נטעם קצת מהירקות היפנים. אז ירקות עונתיים. אז במסעדה הזאת תמיד יש רמן טבעוני, וכל עונה, נגיד חורף, קיץ, אביב, הירקות משתנים. אז בואו נטעם את זה, אני יודעת שאני מאוד אוהבת את זה. מאוד טעים. וואו. עכשיו את הגזר הקטן הזה. ויש לי מין צנון כזה ענק. מעולה. בעיקרון זה מאוד טעים, מאוד מאוד אהבתי את זה. I got tzkimen because I love tzkimen. As you can see, it's neither vegan nor vegetarian, sorry guys. It's very thick noodles here, little chunks of meat, an egg, and then you dip it into this sauce here for the flavor. And I chose yuzu, which is a type of Japanese citron. As Kathy is min noodles shune, ramen shune, shu arbe yoter im basar ve'bitza, nori ve'yerkot. Ze hayerek shekorim lo ze mizuna. מה שמיוחד בזה, זה בא עם הפתעה. אז אתם קונים צלחות, ואם אתם אוספים 5 צלחות, אתם שמים בתוך חור מיוחד, ויש סיכוי שיהיו